בעלי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושבת על זה הרבה, ואני חושבת שאני חייבת להגיד לך את זה. מה, מה קרה אשתי? אני רואה שעובר עליך משהו. מה, את יכולה להגיד לי הכל? תראה, בעלי, אני חייבת לומר לך שזה כבר לא זה. נכון שיש אהבה, אבל כשאני מסתכלת על התקופה הקודמת, בפרט לפני החתונה, אני רואה את ההבדל. איך היינו מחכים לראות אחד את השנייה, איך היו געגועים, איך היו פרפרים. מסתכלת היום ואומרת, אולי אין טעם להמשיך. צופים יקרים, הרבה זוגות טועים בזה שהם משווים בין עכשיו לאז. נכון שאפשר להשוות מתוך מקום של בואו נתקדם ונשפר כמה שיותר, אבל לא שאם עכשיו זה לא היה מה שהיה אז זה לא זה, זו טעות. למה אני מתכוון? יש שני מושגים שאנשים מחליפים ביניהם. מושג אחד נקרא התאהבות, מושג שני נקרא אהבה. מה ההבדל בין התאהבות לאהבה? אז התאהבות זה משהו שהוא רגעי. זה מוגבל לכמה חודשים, ככה אומרים. אהבה לעומת זאת זה משהו בלתי מוגבל. כל עוד מתחזקים אותה ועובדים עליה, זה בלתי מוגבל בזמן. התאהבות זה משהו חיצוני, יושב על תשוקה בעצם. אהבה, משהו יותר פנימי, יותר עמוק. התאהבות זה משהו שהוא לא נשלט. זה בעצם תגובה כימיקלית של המוח שנוצרת על ידי הפרשת דופמין. רק כדי לסבר את האוזן, דופמין זה חומר שמופרש בזמן של התמכרות. אהבה זה משהו יותר נשלט. בזמן שאדם מאוהב, שימו לב, הוא מסונבר. הוא לא רואה שום חיסרון. הכל נראה לו כמו יתרון. באהבה, אדם יותר מיושב בדעתו. כלומר, אם ניקח את זה בתור איזו הגדרה מסוימת, ניקח שהתאהבות זה סיבה, לכן אנחנו עם שניים ביחד, גם לפעמים אין קשר ביניהם. אהבה זה תוצאה של שניים שעובדים על הקשר ביניהם. זו דוגמה, למשל, אדם לפני הנישואים, הוא מתקשר לאוסתו, יסמין, איפה את? אני פה למטה. אתה כאן? קבענו, למתי קבענו? הוא אומר, האמת שלפני שעה וחצי קבענו, אמר לי פה, אני ממתין לך. באמת, מצאת החנייה? האמת שאני פה על אדום לבן ויש פה ארבע ניידות, אבל בסדר, אני מקווה שהמזגן יחזור לעבוד לפני שעה ורבע הפסיק לעבוד, אבל קחי את הזמן. קחו גבר שנשוי 20 שנה, תקווה, את פה למטה? תוך דקה אם את לא נמצאת אני הולך, יאללה, חבל הזמן. מה קרה? מה קרה? איך אפשר להשוות בין מצב כזה של התאהבות, של כזה מצב שאנחנו מרגישים שאנחנו בעננים, לאדם שנשוי והתרגל, אז שייך להשוות אחד מול השני, לא שייך להשוות. כמובן, שחובה עלינו להשתדל ולעשות את המקסימום כדי להוסיף רגש, להוסיף חיזורים, להוסיף דברים שיחדשו את הקשר בינינו, כדי באמת לגרום למצב של אהבה אמיתית. התורה, שהיא מספרת לנו על יצחק ולאה, היא מספרת על האהבה ביניהם, לא על ההתאהבות. ויקח את רבקה ותהי לו לאישה, ויאהבה. מדובר על תקופה שאחרי הנישואים, לא פרפרים ולא שום דבר. מדובר על הקשר האמיתי והעמוק, שמתי הוא מגיע? מגיע אחרי הנישואים. שזה המדד, עד כמה בני הזוג מוכנים לעבוד על הקשר, להשקיע עם נתינה הדדית, עם הקרבה, כי זה המבחן האמיתי. להגיע למה שהיה, לעולם לא נגיע באותם ממדים. אבל מבחינת קשר עמוק, חיבור, שייתן כוח, שייתן שמחה, שייתן סיפוק, זה בהחלט אפשר להגיע. לא מתוך מקום של השוואה למה שהיה, מתוך מקום של רצון לחזק למען העתיד. אז בואו ניקח את הקשר שלנו ונחזק אותו יותר. נתמיד בנתינה, בהקרבה, בחיזורים, בריגושים, כל מה שאפשר כדי לתת באמת לאש האהבה להמשיך ולבעור בנו, כדי שהקשר יהיה קשר אמיתי וקשר עמוק של אהבה, לא של התאהבות, שיהיה לכולנו בהצלחה.